שיר לחודשי השנה, כתבה ריקי זקן. תשרי, ראשון, לרימון, לשיר פזמון. חשוון וגשם בגן. כסלב בה עם קד קטן. תבט מביא שלג לבן. שבט ושקדיה פורחת. אדר מסכה משמחת. ניסן והשמש בגן. אייר ודגל מצויר. סיוון וביקורים בגן. תמוז ומן העץ נשר תפוז. אב צולל בבריכה. אלול מביא סליחה. אלול האחרון תשרי ראשון. לרימון, אשיר פזמון. מילים שתמיד מותר לומר. כתבה ריקי זקן. יש מילים שמותר לומר אותן כל הזמן, כמו שלום חבר, אני שמח שאתה כאן. מותר לומר תודה 2,000 פעמים ביום. מותר לומר שיהיה לך יום נהדר. מותר לומר בבקשה ואין באדמה מיליון פעמים ביממה. כי יש מילים שמותר לומר אותן
כל הזמן, לי וגם לך, כמו בהצלחה. מותר לומר סליחה, מותר לומר מצטער 1,000 פעמים לחבר. מותר תמיד לומר אני מוותר. מותר לומר מהיום עד מחר אני אוהב אותך. מותר לומר מהבוקר עד הלילה שאתה נפלא. חבר כמו אח, כתבה ריקי זקן. לפעמים חברים זה להיות כמו אחים. לפעמים חבר טוב הוא ממש כמו אח קרוב. לפעמים חבר קרוב נמצא בלבך, כמו עוד אח במשפחה. אח ולא זר, וזה לא מוזר, טוב שיש חבר יקר. חבר טוב זה מישהו שכיף שהוא קרוב. אתם לומדים יחד לגדול, ואתם מספרים זה לזה איזשהו סוד גדול, סוד כמוס שאסור לגלות. כי יש סודות שהם רק שלכם, סודות שמצחיקים אתכם. ורק מלהסתכל בו אתה יודע את אשר על ליבו, ואם הוא עצוב, גם אתה עצוב בשבילו. אתם נהנים לחלוק יחד מילים וכל מיני דברים שלא חולקים עם חברים אחרים. יש לכם אוסף משלכם של חוויות וסיפורים. כי לפעמים חבר טוב הוא ממש כמו אח קרוב. אח ולא זר, וזה לא מוזר, טוב שיש חבר יקר. יום המעשים הטובים, כתבה ריקי זקן. לעזור לחבר שאוהב, עושה טוב על הלבב.
שלום חבר, האם אתה צריך עזרה? איך אתה מרגיש היום? טוב או שקצת רע? ישנם ימים פחות נעימים, גם בימים כאלו, לא נשכח, אני תמיד חבר, כך או כך. שלום חבר, האם תרצה לדבר? יחד נספר על רגע נחמד ועל רגע שנחמד בו פחות. גם ברגעים חלשים לא נשכח, אני תמיד חבר, כך או כך. שלום חבר, האם הצלחת לפתור את התרגיל בעצמך? האם התרגיל קשה או קל לך? אפשר ביחד, כך או כך, אני תמיד חבר, לא נשכח. שלום חבר, האם אתה מצליח במשימה או לא מבין מאומה? אני כאן איתך ואשמח להסביר לך, נוכל לעבוד ביחד, בהצלחה. גם אני חבר, את הסיפור לפעמים לא מבין ולא זוכר, נוכל להשלים זה את זה. שלום חבר, אל תהיה לבד, אתה לא חייב לעמוד ולהתבונן מן הצד. נרכיב יחד את הפאזל, חלק ועוד חלק אחד. בוא והצטרף למשחק, אלמד אותך את החוקים ונהיה חזקים. בוא חבר, נעשה מעשים טובים שמקרבים. ולא נשכח, אנחנו חברים, כך או כך. בעולם אידיאלי, כתבה ריקי זקן. בעולם אידיאלי, כולם חברים של כולם. בעולם אידיאלי, אדם אוהב אדם, בלי הבדל אם הוא הגיע מכאן או משם. בלי לעשות עניין אם הוא שחור
או לבן, ובלי קשר, אם הוא שקט או רעשן, חרוץ או עצלן. בעולם אידיאלי, אדם אוהב אדם. בעולם אידיאלי, כולם קרובים לכולם, לוחצים יד, מחליפים מילה. עולם אידיאלי, מלא בחמלה. בעולם אידיאלי, כולם לב בלב ויד ביד, מקבלים כל אחד, לא חשוב מאיזה מעמד. מחייכים פרחים בסובע, וכולם צומחים לגובה, יודע כל אחד שהוא חבר מיוחד. בעולם אידיאלי, אח עם אח, בא לשמוח. בעולם אידיאלי, כולם חברים של כולם. כל יום הוא חוויה, כתבה ריקי זקן. יש ימים שקטים כמו שמש, יש ימים רועשים כמו גלי הים, יש ימים נוצצים כמו קשת בענן, יש ימים ירוקים כמו עלה רענן, יש ימים זוחלים כמו שבלול בשדה, יש ימים צועלים כמו היום הזה, יש ימים שעוקצים כמו קקטוס, יש ימים מעצבנים כמו יתוש, יש ימים מתוקים כמו סוכריה, כל יום הוא חוויה. אתה גדול, כתבה
ריקי זקן. אם אין בלבך את הכעס, אתה אלוף. אם אין בלבך את הכעס, אתה גדול. אם ניצחת את הכעס, אתה גיבור. אם ניצחת את הכעס, יש לך אור. אם ניערת את הכעס מעליך, אתה חופשי ומשוחרר. אם ניערת את הכעס מעליך, אין כמוך מאושר. אם אין בלבך את הכעס, יש לך יותר מכל השאר. אם אין בלבך את הכעס, אתה יפה.